טוב, אני אתנתם פה עם הלפטופ. בסדר? בנוח. שים לב שאתה מפספס עם ספורצוף. אין בעיה. תומי, אתה זוכר את התוכנית? כן, ברור. ותזכרו שהפועלים האלה מכירים את הפרצוף שלכם. את תדאגי, אנה. הם לא יזהו אותנו. הם לא יזהו אותנו. שכל המצלמות של המערה עוברות דרך הרובוט של הילד. כמו חשבת איך לשים עליו יד? בוקר של אור לכולכם. מה קורה, חברים טובים? וואו, וואו, איזה הילות אני רואה פה. תומי, תומי, שומע? תומי, שים לב שהמצלמה בתוך הפאה שלך תקפיד לצלם הכל. אתה לא מרגיש ככה... סילן, סילן, תקרא לו סילן. סילן? כן. למה כל המוזרים של השמועה תמיד מגיעים אלינו? כן. איך אפשר לעזור? אני וסיוון. סילן, הילד שלי, הקמנו ליין של ארטיקים אורגניים ללא צבעי מאכל, רק מחומרים טבעיים כמובן. ואנחנו עוברים בכל השמורה ומחלקים לכולם טעימות ללא עלות ביום חם שכזה. בבקשה, טעימות בחינם. אם אהבתם, מוזמנים להיכנס לאתר שלנו www.kartiv. קרטיב, K כמו קרטיב. נוח, תרגע, הם הבינו את הרעיון. תעבוד. אננס מלון, בזיליקום ננה, בזיליקום בננה, טרי עשוי באהבה. בבקשה. מה קורה, אחרונה, לא בא לך ארטיק? לא, אני, יש לי מסטיק. אבל זה ארטיק ללא סוכר מעובד. לא בא לי. ללא צבעי מאכל. לא בא לי. רק מה שאמא טבע שמה בתוך הפרי. לא בא לי! אני אענה ככה את שלו. יאללה, בואו. צריכים לזוז. רק אל תשכחו לעשות לייק לאתר שלנו, בלי לחץ, אבל ברוגע.